מי שעובד או עבד בעבר בחברה כלשהי, בטח זוכר לפחות יום כיף או גיבוש אחד לטובה. הרבה חברות בישראל כבר השכילו להבין כי ליום כיף יש ערך מוסף הרבה מעבר לחוויה עצמה. איתנו היום איריס עקרון, מפיקת ימי כיף וגיבוש לחברות, שתסביר לנו על החשיבות של ימי גיבוש. שלום איריס. היי רוני. אז מה החשיבות של יום גיבוש? מה זה בעצם נותן? יום גיבוש זה בעצם, המטרה שלו היא לקחת קבוצה של אנשים עובדים ולחבר ביניהם וליצור איזושהי תמהיל של חיבור של בין העובדים לבין עצמם ובין העובדים לבין ההנהלה. היום כיף תמיד מלווה באיזושהי חוויה כיפית, כשעל הדרך הרבה מאוד פעמים אנחנו מנסים לשלב דברים נוספים כמו העברת מסרים, העלאת המוטיבציה וכדומה. איזה סוגי אטרקציות יש? אז יש את הדברים הרגילים שתמיד מצליחים ומנצחים, כמו שאמרתי, המסאז'ים, הסדנאות אודיטי והגיבוש, לייזר טאג, ירי למטרות, יש עכשיו בבל פוטבול, שזה כדורי סומו ענקיים שנכנסים לתוכם ועושים תחרויות. ויש את העיסוק שאני בחרתי פה, שזה נהיגת שטח על רייזרים, שזה אטרקציה מדהימה שבעצם מוציאה את העובדים מהכיסאות עבודה שלהם מהמשרדים, יוצאים לשטח, נוהגים על רייזרים, שזה חוויה בפני עצמה, ובעצם זה חוויה שהיא מלאת אקשן ואדרנלין. עכשיו, הדבר החשוב ביותר, שהאטרקציה כזו ופעילות כזו, היא בעצם עונה לצרכים הן של הגברים והן של הנשים. גם נשים וגם גברים אוהבים את הפעילות הזו, וזה כיף. מוציאים את כולם מהמחשב, ישר לשטח. ישר לשטח, איריס עקרון, תודה רבה. וכיף.